במקום לבוא לא לפה. סתם, הוא תופס את החוט ועושה לולאה. ממש קיוויתי שזה לא יהיה בחור. לא, אבל פשוט כאילו משחילים אותו משם וזהו? סטריאוטיפ. רגע. אתה רוצה לצלם אותי משחילה את הכל? את הבובין למטה. מה, את זה? הוא כבר עשיתי אותו. עשי אותו עוד פעם. מה נעשה פעם הבאה שהיא תמות? אנחנו נבוא. תראה, צריך לעשות, זה המקוק. כאן. אוקיי. זה הרגל שלו, הופ, הוצאתי. כן. עכשיו אני סוגרת אותו. אתם תמצאו את עצמכם, שעות מנסים להבין איך זה עושה את התפר הזה. נכון. תחפרו על זה באינטרנט רגע. ונסו להבין איך זה עובד, המנגנון הזה, ותגידו לעצמכם, איזה מגניב שמישהו חשב על זה לפני 100 שנה. בעיקרון, מה שעשיתי זה זה הכל מכני. אחרי ש... רגע, סוגיה זה. זה ממש מדהים. אוקיי. החוט, כדי להרים אותו, אתה פשוט, ברגע שהוא למטה, תופס את החוט כאן, מזיז את זה אליך, תמיד אליך, והופ, הוא ירים לך את החוט מלמטה, אוקיי? זה הכל. עכשיו, השחלה. כאן עומד החוט הסליל, במקום הראשון זה זה. הוא בא, עובר כאן. נכנס לחור הזה, יורד לעיגול, לחלק כאן, אוקיי? לא מאחורי העיגול הזה, פה, בין שני עיגולים. עובר עושה לולאה, חוזר למעלה, ונכנס לכאן, לחור הזה. מהחור הזה הוא נכנס 1, 2, 3 ולמחט 4. זהו. ולמטה זה תועד מטפל בעצמו? לא, למטה, כדי להוציא את החוט, קודם כל, אתם צריכים לדאוג שיהיה תמיד חוט. פה. הנה, אני אוציא אותו שוב מההתחלה ואני אראה לכם איך עושים את זה. הנה, עכשיו יש לי את המקוק עם חוט, משתפל ככה, אני סוגרת אותו. שנייה, שומעים את הקנק הזה, והחוט אתם רואים הוא משוחרר. כן. עכשיו אני אזרוק אותו פנימה, שזה נס קטן. ויחזיר את הדבר הזה. זה גם זה. כן, אבל זה פשוט... צריך לשמן את זה, הפס הזה יודע לזוז. עכשיו, החוט הוא למטה. למה צריך שהוא יזוז? ואז אתה יכול להגיע למקוק. ראיתם שהחוט למטה ועכשיו אני... רגע, הוא לא תפס אותו. למה? שנייה. פה הסתבך קצת. You can see that how much professional effort was put into each of the language packages inside. It's like the Hebrew package is a 3-year curriculum for homeschooling. This is like... You were able to convince me to reinstall the SMTP server, INAP, whatever SMTP is the main thing. And so now maybe I'll also, because I looked at it, I did want to test the workers of this, and I wasn't sure the white thing would work. That was also It's a fine. Flash application. רגע, הוא לא The תופס method is אותו. the same as the application. It's just, it runs in, it's a standalone Flash application. בואו ננסה לפתוח את זה. צריך לשמן את זה טיפה לפי דעתי לפני שזה יעזור. אז תרימי את ה... רגע, אני ארים קצת. תוציא אותו לגמרי. וואלה, רואים את זה מפה. כן, זה אמור לתפוס אותו. יכול להיות שהוא לא מסתובב. רגע. כן מסתובב. רגע, זה קשור לזה? זה כי... נראה לי שהוא לא, תפס. זה קשור לזה. הוא תפס? אתה רואה אותו? אוקיי. כן, נראה לי שהוא תפס. Is it? Yeah, I wouldn't try to work. תפס? רגע. הנה הוא עושה סיבוב. כן. הופה, הנה. ראית? אתם רואים פה? גדול. איך הוא יצא? הנה הוא, זה המקוק. אני מאשרת אותו, אני מושכת את הקצה שלו שיצא ומעבירה אותו אחורה, ואפשר להתחיל לתפור. יאיי! עכשיו, המקוק הזה, גוללים אותו על המתקן הזה. רגע, זה צריך פה, נכון? כן, זה. כן, כדי למלא מקוק. ויש פה קלאץ' שעם הרצועה... תודה רבה, אתם משוחררים. תפתח להם את הדלת. צריכים לראות שהמכונה תופרת. כן, מה אתה חושב את זה? מה זה? מה אתה חושב את זה? כן, כי הקלטתי. עשתה שיעור. heavy duty. אפשר לתפור על זה דברים.
אולי תנסה הצעה. מה? לא הקשבתי. לעשות לזה בגלל שהם פשוט אחד שהיא הולכת ואנחנו עם הזה. הידע יעלה. זה קצת DW. המכונה אבל במצב עבודה. שמע, אני בטוח ש10 שנים לזה. להכניס קודם את המחט, לפני תחילת העבודה. זה דולק? לא? לא? לא. רגע, הנה. לא, אבל המקוק השתחרר לו. אבל בסדר, בעיקרון היא עובדת, צריך לבדוק למה המקוק... אני הולך למצוא את מתקן המכונות תפירה הכי זקן בתל אביב. יש לך זינגר בנחלת בנימין. כן, אבל לכי תביא את זה לזינגר. זה הסקבה, הם באים הסקבה זה הביתה, התחילו למכור אופנועים. טוב, המקוק לא כן, נמשך. הסקבה. זה הסקברנה. הסקברנה. זה שוודי, וואו. מאוד מאוד נחשב. המקוק לא נמשך, בעיקרון.